ממנו לגבי העימות הזה. עכשיו איתנו פרופסור יוסי שיין. יוסי, שלום. שלום וברכה, רזי. וטל שניידר, עיתונאית עצמאית, לשעבר כתבת מעריב בוושינגטון. טל, בוקר טוב. שלום, רזי. איך היה? איך היה אני או שטל? איך היה טל? בבקשה. לפי דעתי העימות הזה היה פחות מעניין ומרשים מהעימותים הקודמים. הקרבות האישיים בין האישים היו יותר בולטים בעימות האחרון, והפעם שניהם באו במטרה לצאת בסדר, במיוחד מיט רומני שלא נתרגש בשום הירידות האישיות עליו, וככה עמד על שלו כל הזמן ולא נגרר לקטעים שאובמה ככה ניסה לעקוץ אותו. אני חושבת שהסקרים יצאו שאובמה מנצח, אבל רומני מבחינתו עשה את שלו, שידר נשיאותיות. עשה את שלו, זה אומר שלא החליק אפילו פעם אחת, כלומר יצא בשלום מזירה שבה הוא לא המומחה מספר אחת, הזירה של יחסי חוץ. בדיוק. אוקיי, פרופסור שיין. כן. איך אתה רואה את מה שהיה שם? אני חושב, אולי בניגוד לסקרים, שאתמול רומני היווה איום אמיתי וממשי על אובמה שילך ויחמיר מבחינתו של אובמה. הסבר ונמק. אני חושב שאתמול ראית נשיא שהוא קצת מוטרד מיכולתו של רומני לעמוד מולו לאורך זמן ולהטיש אותו. וראית את הנשיא שמנסה באמת להסביר מהי מדיניות החוץ שלו, ולומר, תראו, אנחנו אמנם נמצאים בעולם כאוטי, אבל האלטרנטיבה שלי לא מבינה את העולם הזה. לעומת זאת הופיע המועמד רומני, שבא מאוד מאוד מלומד לגבי היחסים הבינלאומיים, גם לגבי אזורנו, העלה כל הזמן את הסוגיות, קשר אותם בקשר אדוק לכל הסוגיות הכלכליות הפנימיות, וראית את הנשיא לדעתי שהיה מאוד מוטרד מהדבר הזה, וניסה להסביר שהעניין הוא לא עניין של רטוריקה, אלא עניין של מנהיגות. תשמע, חיפשתי בזכוכית מגדלת הבדלים בין השניים בנושא האיראני, ולא מצאתי. יכול להיות שרומני תוקף אותו. אני מצאתי מאוד. אני חושב שרומני אמר בצורה מאוד ברורה שמההתחלה, וזה הוא צדק, אובמה חשב שהוא יכול לעשות משהו קרה אינגייג'מנט עם הממשל באיראן, והוא לא הצליח לעשות את הדבר הזה, ולכן גם עכשיו שהוא מדבר על צעדים מול האיראנים, הוא אמר אני הייתי מחמיר, הייתי אפילו מה שהוא אמר, we will indict, אנחנו נלך לתביעה בינלאומית נגד אחמדינג'אד. הוא היה מאוד מאוד נוקב בדברים האלה, והוא דיבר על כך שארצות הברית חייבת לקחת מנהיגות ולא לתת לדברים להתגלגל. עכשיו, כמובן שאובמה בא וניסה ולומר, יש הבדל, מה שרואים משם לא רואים מכאן, ואנחנו מנהלים את העסק הזה, אי אפשר להיות מעורבים. היה להם ויכוח גדול לגבי סוריה, ויכוח לגבי סין, אבל אני חושב שרומני העמיד את עצמו כמי שמכיר את הזירה הבינלאומית, כן. ופה הדבר הזה הוא שונה מהדימוי שניתן לו, גם בנושאים הכלכליים וגם בנושאים המדיניים. הוא ברגע נמצא במצב טוב מאוד לדעתי מבחינת דימויו כאיש בעל יכולת נשיאותית. אוקיי, טל, כשהנשיא אומר סדרות ואומר יד ושם, תראי, הצופה האמריקני הממוצע אומר לכל הרוחות על מה הוא מדבר הנשיא, אז למי הוא כיוון? אין לו מושג לצופה האמריקאי הסביר למה הוא מתכוון. הוא כיוון למצביעים היהודים שנמצאים בפלורידה, לבעלי הטורים בעיתונות, קצת אולי לציבור הגלובלי שנמצא בישראל ובעוד מקומות בעולם. אבל אני מאוד מסכימה עם פרופסור שיין לגבי ההבחנה שרומני מיצב עצמו, יש לו מומנטום, ואנחנו, אתה יודע, פה בישראל צריכים להתחיל לחשוב להסתכל על האופציה הזאת ברצינות, שהאיש הזה שראינו אתמול מדבר, הוא יהיה הנשיא הבא של ארצות הברית. אני גם הייתי אומר שבנושא הזה ששאלת רזי לגבי ישראל, יש פה בעיה מסוימת. אתה ראית את הפרשנים הליברליים דווקא, קריס מתיוס ואחרים, אומרים תראה מה זה, בשיח הבינלאומי 20% מהשיח הוקדש למילה ישראל, לא הזכירו את הודו, לא הזכירו את יפן, לא הזכירו את הנושאים האחרים. זה ברור שהנושא הזה מציק לאובמה, והוא נראה לפחות כרגע אצל רומני איזה חוליה חלשה בתגובות של אובמה. אם זה משרת או לא במקרה הישראלי אני לא יכול לדעת, וכמובן אנחנו נראה מי ייבחר בעוד שבועיים, אבל יש איזה באמת פער גדול בין הבעיות העולמיות הגדולות לבין הזירה שלנו שכל הזמן מדגישים אותה,
וזה דבר שהוא פעם אחר פעם, בבחירות אחרי בחירות, אנחנו רואים שזה מציק ליהודים גם כן, הם היו רוצים קצת להתרחק מהעניין הזה. אין ספק שבשבועות האחרונים הוכיח רומני דבר אחד שהוא אלקטבל. פעם, ההתחלה הייתה זלזול אחד גדול כלפי האיש. מי זה האיש הזה בכלל? מאיפה הוא בא אלינו? ועכשיו, בשבועות האחרונים, הוא מצמצם פערים, יש סקרים שאומרים שהוא אפילו מוביל על אובמה, והוא בהחלט בכיר, בחטא. כן, אני חושב שהמבחן באמת, כפי שאנשים יודעים, אנחנו דיברנו על זה פעמים רבות, אני חושב כבר חצי שנה אני אומר שרומני הוא אלקטובו, בגלל הנושא הזה שאובמה מנסה שהבחירות האלה תהיינה, כמו שהוא אומר, על choice, אני מולו, ורומני כל הזמן אומר, הבחירות האלה הם רפרנדום. אנחנו משאל עם על תפקודו של הנשיא. ותפקודו של הנשיא כל הזמן מועמד על ידי רומני בספק, הוא מציג כל הזמן את הנתונים של אמריקה הכושלת בכל הדברים, כולל ביחסים הבינלאומיים. כן. מה הוא שאל אותו, מהו הוויז'ן? מה המטרה שלך ביחסים הבינלאומיים? הנשיא לא ידע לומר מהו הוויז'ן. רומני דיבר על פיס, הנשיא לא ידע מהו הוויז'ן. הוא אמר, אנחנו צריכים לחזור הביתה לניישן בילדינג. אני חושב שזאת הייתה טעות מבחינתו. אז שאתה מדבר על אמריקה כניישן בילדינג, זאת אומרת שהבילדינג בניישן הוא הרוס. פרופסור יוסי שיין מסתפק בזה, כן טל. כל הטון של רומני היה מאוד מאוד רך, בניגוד לגישות רפובליקניות, ואני חושבת שבמידה מסוימת הוא ניסה להעביר מסר אולי לנשים קצת. הוא דיבר הרבה על פיס ועל quiet on earth ודברים כאלו שאנחנו לא רגילים לשמוע. לא שמענו ממקן, לא שמענו מדיקניה, אף פעם דיבורים כאלו. אוקיי, טל שניידר, תודה רבה גם לך. כאמור, יום שלישי בעוד שבועיים הבחירות בארצות הברית. עכשיו אנחנו עם פרופסור משה ארנס. בוקר טוב לך פרופסור ארנס. מי שהיה שגריר ישראל בארצות הברית, גם שר חוץ ושר ביטחון בממשלות ישראל. אתה מצאת הבדלים בגישה האיראנית בין השניים? תראה, אני חושב שעדיף קודם כל לדבר על המשותף. אני חושב ששניהם